בשבוע שעבר שודרה כתבה בתוכנית פנים אמיתיות עם אמנון לוי בנושא הסכומים העצומים שנדרשים לשלם הורי הקלה בחתונת ביתם לחתנים מישיבות ליטאיות. בכתבה שהיא הכלילה והשחירה את הציבור הליטאי שולבו קטעים מבתי גדולי ישראל ומכנס שנערך נגד האקדמיה אותם צילמה המפיקה והעורכת מירי קוסובר. על הצילום נכתב באדיבות מם קוסובר. למרות שהגברת קוסובר לא העבירה את החומרים הללו ואף לא התבקשה על ידי ההפקה לתת את אישורה לעניין. מיד לאחר שידור התוכנית הגיש עורך הדין ערן פלס המייצג את הגברת קוסובר מכתב התראה לפני תביעה על סך 500,000 שקלים. ואנחנו אומרים כעת שלום לעורך הדין ערן פלס. שלום שלום. מה הם בגדול הטענות שלכם כלפי ערוץ 10 והפקת התוכנית פנים אמיתיות? הטענות שלנו הן שהשתמשו בכתבות וסרטונים של הגברת קוסובר שמתוך אמון בה של גדולי ישראל נתנו לה לצלם כתבות כאשר ערוץ 10 ומר אמנון לוי לא ביקשו את רשותה, לא את הסכמתה, לא ידעו אותה על כך מראש והוסיפו חטא על פשע שבתוכנית עצמה שמתנגחת בציבור החרדי ומנסה להראות את העולם המסחרי של השידוכים פרסמו באדיבות מירי קסובר. המילים באדיבות מירי קסובר. האם רק המילים באדיבות זה מה שהפריע לכם או גם עצם זה שיש זכויות יוצרים? האם הזכויות יוצרים שייכות לגברת קוסובר? בוודאי שזכויות היוצרים שייכות לגברת קוסובר, וזה לא משנה אם מישהו באמצע נתן את זה לערוץ 10 או לאמנון לוי. א', יש פה פגיעה בזכויות יוצרים, אבל יותר מכך זה הפגיעה בה של הפרת אמון המשתמעת. כשכותבים באדיבות גברת קוסובר, מבינים שמודים לה על מעשה שהוא יוצא דופן או לפנים משורת הדין. המילה באדיבות יוצרת תחושה שהגברת קוסובר הייתה שותפה להפקה של התוכנית פנים אמיתיות כמה עולה חתן חרדי. הדבר פגע בה קשה, היא קיבלה תגובות לא קלות, אבל הדבר יתברר או בבית המשפט או מחוץ לבית המשפט, אלא אם כן נגיע להסדר. ביקשנו בינתיים. אתם קיבלתם תגובה מערוץ 10 לגבי? אנחנו ביקשנו תגובה מיידית מערוץ 10. ביקשנו לה כדי להקטין את הנזק שערוץ 10 היום, יום ראשון, זה התוכנית השבועית של אמנון לוי. אנחנו ביקשנו שיבהירו שהסרטים האלה שודרו שלא בהסכמתה ולא בידיעתה של הגברת קוסובר את הנזק. ועד הרגע זה לא קיבלתם עד הרגע לא קיבלנו שום תגובה. אני מניח שהתגובה תגיע דרך יועצים משפטיים, אבל בכל מקרה הם חייבים גם מבחינת כללי ופסיקת בתי המשפט להקטין את הנזק ולפרסם הערב תגובה, שזה לא נעשה לא בידיעת ולא בהסכמת הגברת קוסובר. תודה רבה לעורך הדין ערן פלס. אנחנו ביקשנו תגובה מהפקת התוכנית פנים אמיתיות, והעיתונאי אמנון לוי בחר להגיב אישית לטענות, וזוהי לשון התגובה. ראשית, התוכנית לא השמיצה, אלא אמרה אמת. צר לנו אם האמת מכוערת. באשר למכתב, קיבלנו אותו, ויש לנו תשובה נחרצת. עורכי הדין שלנו מטפלים בעניין. זוהי לשון התגובה.